וואי, זה ממש טעים. בין עדשים כתומות לאבקה. להעביר הכל דרך שינוע. שינוע זה מסננת מאוד צפופה. העדשים הכתומות, 180 מים, 10 גרם שמן, 30 גרם קורנפלור. טיפה חוואיה זה רק לצבע וקצת ארומה. טוחנים הכל ביחד בבלנדר מוד. אני מעביר את זה עוד פעם שינוע, ככה אם נשאר לי חתיכות קטנות של העדשים מהטחינה הראשונה, עכשיו הם יישארו בשינוע. ונותנים לזה לנוע חצי שעה. מילוי לקרפ עדשים, נקניקייה, גרד קצת שום. אני מטגן טיפה את המילוי של הקרפ עדשים. ממש 2 דקות. שמרתי מהשומן של המרגז, פתח אותו פה. זה המסה של העדשים הכתומות. ממש חצי דקה על הצד השני, אני רוצה שעוד יישאר רך. יש לו ארומה של העדשים הכתומות, זה ממש נראה לי וואו. מילוי של המרגז שפירקתי מקודם, כמו דבק שהכנתי מקמח ומים, ביחס יחסית גבוה לקמח. קצת שמן זית במחבת. עשיתי את כל הדבר הזה כי רציתי נורא להכין את הקרפ עדשים, זה היה נראה לי כאילו מגניב וטעים. סיסקה, תראו כמו סיסקה.